היום נדבר על היסודות שהאדם מורכב מזה. כל אדם כשקונה מוצר רואה לבדוק מה הרכיבים שקיימים במוצר שלו. אדם רוצה לנסוע במכונית, צריך לעבור טסט, תיאוריה לפני כן, לדעת מה הכלי שהוא נוהג בו שם. הכלי הגדול שאנחנו חיים בו כל הזמן זה האדם. האדם שבעולם ברא אותו, כאן בעולם הזה, הוא כלי עם יסודות, ועליהם נראה אחד לאחד. מבריאת העולם, כתוב, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. קודם כל, מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח, קיבץ, גרגירי עפר מכל העולם כולו. במקום אחד, הוא ברא את האדם. ולמה? כדי שאדם בכל פינה בעולם, אם הוא שמה ימות, שאדמה תאמר, הנה, יש פה חלק שייך אליי, שיתקבל אותו. עפר מכל האדמה, כתוב, וייצר השם אלוקים, משתי יהודים, יוד, יוד צדיק רש. מה זה שתי יהודים? כמו חכמנו, יש באדם שתי יצירות, יצירה אחת לעולם הזה, לאכול ולשתות כאן בעולם הזה. זה יצירה אחת, יצר אותו קדוש ברוך הוא. ויצירה שנייה, יצירה רוחנית. הוא יכול לגדול, יכול לצמוח, להגיע לדרגות הכי גבוהות שיש בעולם. המילה אדמה, סובב לשון אדמה למטה, פירוש שני, אדמה לעליון. אני יכול להגיע מאדמה לאדמה לעליון. יש באדמה הכל. קוצים, אבנים, נפט, זהב, כל המתכות באדמה יש. חפש את הזהב שבך. רבי חיים ויטל, תלמידו של הארי הקדוש, יש לו הקדמה מאוד מעניינת על היסודות שהאדם בנוי מהם ומורכב. יש ארבעה יסודות של האדם, והם יסוד האש, רוח, עפר ומים. הכל ארבע, כנגד ארבע עונות שנה, קיץ, חורף, סתיו ואביב, ארבע רוחות השמיים, צפון, דרום, מזרח, מערב, הכל ארבע. כנגד, וזה יונק משורש, שם י' כ' ו' כ', שזה ארבע אותיות של שם השם. יש באדם יסוד האש. אש, אמרנו יסוד ראשון. יסוד הרוח, עפר ומים. מה זה אש? מה יסוד האש שבאדם? אמרו חכמנו, יש דברים שבוערים באדם כמו אש כל הזמן, שמזה נובע מידת הכעס של האדם, הוא כועס כמו אש, רותח, הרגש, הגאווה, הוא מתגאה על כולם, כולם בעיניו נמוכים וקטנים, יסוד הגאווה, השנאה שונא את כולם, הוא מעל כולם, והקפדנות מקפיד על כל אחד ואחד מה שעשה לו. זה יונק משורש יסוד האש שבאדם. יסוד ראשון, אש, כולו בוער. יסוד הרוח. מה זה הרוח? לשון הרע, דיברת בפה שלך. אוי, רוח של דיבור. יכולה להרוג ולהרוס עולם שלם, זה לשון הרע. השקר, דיברתי שקר, והחנופה, זה נובע מיסוד של הרוח. סוד השלישי זה המים. מים זה תאוות. אדם שלו תאוות, תאוות הממון, רוצה כסף. אמרו חכמנו,
רוצה 100, מגיע ל-200 בסוף. הגעת ל-200, רוצה 400. כל החיים מרדף. בחז"ל הלשון, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. תאוות של ממון, יש תאוות הנשים, מרדף כל הזמן אחרי נשים. תאוות האכילה, כל זה היסוד משורש של המים. והיסוד הרביעי זה האפר. מה זה האפר? זה למטה. איי, איי, איי. אדם לפעמים עצוב, נכנס לדיכאון, נכנס לעצבות, למרירות, לייאוש. רבותיי, הדברים האלה זה ארבעה יסודות שבהם האדם מורכב, וחייבים להכיר יסוד אחד לשני, איך מטפלים בו, איך יוצרים ממנו את האדם שבבריאה, את האדם. הוא מאוד מעניין. אם מסתכל טוב, אמרנו ארבעה יסודות. האש מתחיל באלף, הרוח מתחיל ברש, מים ועפר, אלף רש ממעין, אלף רש זה 201, מם זה 40, עין 70, 311, ארבעה יסודות, ארבעה יסודות. המילה איש, אשרי האיש, איש א' י' שין 311. ונתחיל היום לדבר על יסוד האש, שאמרנו האש נובע באדם. מהיסוד הזה? זה את הכעס. נתחיל קצת לדעת מה אמרו חכמנו על מידת הכעס. קודם כל אמרו חז"ל, שלושה דברים ניכר האדם. כיסו, כוסו וכעסו. אתה רוצה להכיר בן אדם מהו? להכיר אותו, לא? להכיר הוא בדיוק מה המהות שלו, מה הפנימיות שלו. איך אתה מכיר אותו? כיסו. או הקמצן, תמיד שוכח את הארנק בבית, שימצא עם אחרים. תמיד. תמיד לאשתו ביום שישי הוא, מה את רוצה לקנות, כאילו הוא לא רוצה כלום. קמצן, השם ישמור, כיסו, כוסו, שותה קצת, מתחיל להוציא את הפנימיות שלו, נכנס יין, יצא סוד, וכעסו. כשהוא כועס, מה הוא מוציא מהפה שלו? איך הוא מתנהג? רבותיי, הכעס, ברגע של כעס מתגלה מה האדם. יכול לכעוס, לא רואה בעיניים שלו אפילו. עד כדי כך אמרו חכמנו, כל הכועס, כל מיני גהנם שולטים בו. לא גהנם אחד, כל מיני גהנם. הוא כועס, צועק, שובר, מה אתה כועס? יסוד האש שבאדם. אמרו חכמנו, כל הכועס, כאילו עובד עבודה זרה. למה? אם היה רואה את הקדוש ברוך הוא מול עיניו, על מה אתה כועס? אתה בא לבית לפעמים, על כלום. האדם המכובד, פתאום הוא כועס. לדוגמה קטנה, סיפרה לי אישה אחת. ראש השנה, כולם באים, הנכדים והילדים בבית, ובעלה, ראש, יושב ראש השולחן, ראש השנה, הכל אוכלים דברים מתוקים, עם ברכות מיוחדות, אוכלים רימונים. שנהיה מלאים מצוות כרימון. פותח את הרימון הבעל הבית, ומברך וטועם. ויצא הרימון המצמץ, לא מתוק כמו שהוא רצה. פתאום עיוות את הפנים שלו. התחיל להוציא כאלה מילים לא נכונות. התפרץ. מה אתם עושים לי? אמר לי, תוך רגע. תוך רגע. הבן אדם נהיה כמו רימון אדום. רימון שמתפוצץ. ואיך הוא דיבר? כולם הסתכלו עליו. על מה? מי שכועס,
אין לו שליטה עצמית. זה לא הוא. כל הכועס, רבותיי, כאילו עובד עבודה זרה. איך אמרו חכמים? דברי חכמים, בנחת נשמעים. על מה אתה כועס? מה זה עשו לך? מה זה פגעו בך? תשתדל על הכעס להתגבר, אומרת הגמרא. כל הכועס! אם חכם הוא, חוכמתו מסתלקת ממנו. אם נביא, נביא הוא, נבואתו מסתלקת ממנו. ואמרי הראיה, משה רבנו, פעם אחד כעס, ויקצוף על פיקודי החיל, חזרו מהמלחמה, במדיין. לא הרגו את הנשים, ומשה כעס, בצדק. כעסת, דבר השם, נגיד הלכה לעם ישראל, משה לא יכול להגיד, אלעזר דיבר, למה? אדם שכועס, אין עם מי לדבר. היי משה רבנו, אין זכויות, נמחק הכל. הכל נמחק. ויגיד לכם, דבר נורא. משיח צדקנו, דוד המלך, בן של ישי. דוד המלך, לדורי דורות. דוד מלך ישראל חי וקיים. היה לו אח, קראו לו אליאב. והגמרא אומרת שאליאב היה ראוי שיהיה משיח. אליאב. כיוון שכעס על דוד המלך פעם אחד, הפסיד לעולם את המלכות של משיח. אדם לא יודע מה יכול לגרום בכעס אחד. כעס. בחק כסילים ינוח. מישהו כסיל, הוא לא מבין שם הוא כועס. כעס גימטריה 150, חף עין סמך. יש בתהילים 150 פרקי תהילים. כדאי שדם יקרא תהילים, יראה את החיים של דוד המלך, בוודאי שהוא לא יכעס, הוא ירגיש טוב בעצמו. קרא תהילים. עוד סגולה, כתוב לכעס, זה פסוק, הכנף טיל תחלת. תסתכל על הכנף של הציצית שלך, ושם תזכור תלית, בסוף אדם הולך איתו לבית העלמין. כנף, גימטריה 150, חף נון פי, גימטריה כעס בדיוק. יסוד הראשון של האדם, רבותיי, זה הכעס, יסוד האש, ונובע ממנו דבר שני, הגאווה. הגאווה, אדם מתגאה. אדם שמתגאה, רבותיי, איך כתוב פסוק במשלי? תועבת השם כל גבל לב. מה זה תועבה? עולה מתעב, קדוש ברוך הוא מתעב. תועבה, לסלק עבודה זרה מהבית. לא תביא תועבה אל ביתך. על מי זה נאמר? הקדוש ברוך הוא. תועבת השם כל גבל לב. מגיע לבית, הוא מרגיש שהוא מעל כולם פתאום. אשתו זה לא מה שהוא רצה. מה קרה? שפתאום מרגיש שהוא נמצא מעל כולם? אולי קנה איזה חיש גד וגירד ויצא לו סכום? אז הוא בא לבית, הוא מרגיש, מה קרה? אתה יודע לגרד? אתה מרגיש את הגאוותן? גאווה גימטריה 15, ג' א' ו' ו', אומר רבנו הארי, 15 אותיות יא, יות קי. מי שמתגאה גאווה, פוגם בשם השם, בשם יא, עד כדי כך. הגמרא אומרת, כל מי שיש בו גסות הרוח, אין עפרון ינער, תחיית המתים, הוא לא יקום. תראו, קורח, חלק על משה רבנו, יצא נגדו, ודיבר עליו. קורח, אתה חולק על משה שהביא תורה משמיים? מה השורש שלו? יש לו עושר. עשיר כמו קורח, אה? אני בעל גאווה, קיבלתי כוח. אז מה? אתה מתגאה ואת? אתה לא רואה את אף אחד. גם משה רבינו אתה לא רואה. כמה הגאווה היא מאוסה. מה אומרת? אמר הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא. אם אדם בעל גאווה, אין אני והוא יכולים לדור במקום אחד. עד כדי כך.
מה אתה, בן אדם, מתגאה? בורא עולם אומר, אני איתך לא יכול לגור. איך אישה בבית יכולה לגור עם בעל שהוא בעל גאווה? תמיד מה שתעשה לו, לא מספיק לו. הוא מרגיש שהוא מעל כולם, דמיונות. זה נובע משורש האש שבאדם. יש מקום להתגאות, אבל איפה? במצוות. זה לבן והוא, כנטלית נאה, אתרוג נאה. אגב, גם באתרוג. כולם מקפיאים אתרוג נאה, שיהיה גדול ויפה. כתוב פסוק, אנשי תבואות אתרוג. אל תבואני רגל גאווה. גם באתרוג, גם במצוות. שמה תסתכל, אתרוג אנשי תבואות, א', ת' ר' ג', אל תבואני רגל גאווה. אתה צריך להתרחק מהגאווה הזאת. להתרחק כל המתגאה, כמו אומרת אפילו, על בני ביתו גם כן לא מתאים. יסוד רבותיי שאמרנו, מיסוד האש שבאדם. השנאה, גם יסוד האש. לא תשנא את אחיך בלבבך. אדם ששונא, למה? הוא פגע בי, אני שונא אותו. והשנאה יוצרת כוח של לבה של אש, ונראה, קין רצח את הבל, רצח אותו. למה? הוא נפגע. למה הקדוש ברוך הוא לקח את הקורבן של הבל ולא קין? הרג אותו, הוא נפגע, אני השונא שלו. עשיו שונא ליעקב, כל החיים מלחמת עולם. יוסף והשבטים שנאו אותו האחים, זרקו אותו. על מה השנאה? אמרו חכמנו, בעוון שנאת חינם חרב בית המקדש. בעוון שנאת חינם, בית המקדש זה המקום של עם ישראל, מקום המקודש לנו. כתוב שהשכינה הייתה שורה בית המקדש, מקום כזה, ניסים ונפלאות. כתוב, עומדים צפופים, באים כל ישראל למקדש, עומדים מיליונים, משתחווים רבחים, יש מקום. לא רק זה, מעולם לא ישריח בשר הקודש. זאת אומרת, תשים בשר שחוט במקדש, יום, יומיים, שנה זה לא ישריח, בלי הקפאה. זה מקום מעל הטבע. היה מזבח עם גחלים ואש. מעולם לא גיבו גשמים אש עצי המערכה. יורד גשם בירושלים, מבול. על המזבח, האש בוערת. למה כאן אין טבע? הטבע פה נעצר. לחם. לחם הפנים. היה כל השבוע טרי, כאילו יצא מהתנור עכשיו. בית המקדש זה היה סמל של השכינה בעם ישראל. ולמה זה נחרב לנו? בעוון שנאת חינם. למה אדם שונא את השני? על מה אתה שונא? הסיבה הפשוטה, בגלל אתה מורכב מיסוד האלף, אש. האש שבך. האש שהיא בוערת למעלה כל הזמן. קח את האש הזאת. תנווט אותה למקום של מצוות של תורה. כן, כן. תתחמם על מצוות, קום מוקדם. תעשה מצוות בהתלהבות, לא בקרירות. אש של תורה. כל הדברים האלה, מי שיסתכל טוב, נובע מיסוד אחד. תורה אומרת, ואהבת לרעך כמוך. למה אדם לא אוהב את החבר שלו כמוהו? למה? כי הוא מרגיש שהוא גבוה מעל כולם. איך אני ארד לרמה שלו? בוודאי שלא. הוא מרגיש שהוא למעלה. מתי אתה מרגיש שני כמוך? אם אתה שפל. אדם שפל, אז הוא מרגיש את השני כמוהו. מאוד מעניין. הביטוי בתורה, ואהבת לרעך כמוך. איך עובדים רעך? רש עין חף, רעך. ניקח אות אחרי אות, אחרי רש באות שין, אחרי עין פי, אחרי חף למד, אותות שפל.
אם אתה שפל, אז הוא רעך. אם אתה בעל גאווה, אתה לא מרגיש כלום, אתה רחוק מהדברים האלה. יש לאדם בבניין שלו, בין הרוחני שלו, יסוד האש הראשון שיש באדם. וזה אמרנו, האש בוערת למעלה. זה מי שכועס, מי שמתגאה, מי ששונא, כל הזמן הוא בוער למעלה. רגע אחד. האש כתוב, כי נר מצווה ותורה אור. נר אלוקים נשמת אדם. האש הוא רוחני מאוד, הוא למעלה, למעלה. לא מחפש את העולם הזה כאן. הנה, קח עליך גם דברים של מצוות. קח את האש, אש, התורה נקראת אש. כל דברי, כי אש נאום השם. תראו תמידי חכמים, מדברים מתלהבות, שמחים בתורה. אבל מה? מגיע לבית? האש צריכה להיות עם ביקורת, עם בקרה. אש בלי בקרה היא שורפת. עם אש, עם בקרה, מבשלים, מתחממים. אם יש תורה, אז הכעס הוא במקום הנכון, הוא מתאפק. איך אומרים? גם שרוצה לכעוס. צריך לכעוס. חייבים, חייבים להוכיח בבית. כתוב, את הילדים, כעס הפנים ולא כעס הלב. תראה כאילו אתה כועס, כאילו אתה מראה להם פנים של כעס, אבל בלב, כעס הפנים, לא כעס הלב. כמה צריכים לעבוד? אומר הגאון מווילנה, תכלית האדם שבא כאן לעולם, זה לעבוד על המידות שלו. מוריי ורבותיי, ואיפה ניכר האדם? מי הוא בדיוק? מי הוא בדיוק? אם הוא אדם כעסן, כעפתן, או שהוא אדם באמת רך, טוב לב, רגוע, מי יכול להעיד עליו? מי? בשוק, בעבודה, איפה? אומרת הגמרא. קורות ביתו של אדם מעידין עליו. בבית שלך, אתה ואשתך, אתה וילדיך, הקורות בחדר שינה, הקורות בסלון, הם מעידים מדיוק מי אתה. איך השבת שלך נראית, איך הרגיעות שלך נראית. הילדים מחפשים לראות בך, באבא, את השבת שמגיעה. צריכים להתכונן. כמה מלווה את הילדים? הרוגע והאווירה. סיפר הרב שח, מגדולי ראשי הישיבות. היה לו שכן, יהודי פשוט, עובד בדואר, חוב רעבד בבני ברק, וזכה שכל הבנים שלו, משפחה גדולה ענפה, כולם יצאו ראשי ישיבות, תלמידי חכמים, כולם. ואבא היה אדם פשוט. מול הרב שח, כבוד הרב, איך הוא זכה האדם הזה? לכאלה בנים, מפוארים, תפארת עם ישראל. אמר להם, הוא השכן שלי, כל שבת היה רגוע, מכין את השבת לפני הזמן, שולחן ערוך, כל מה שיש, שירי שבת, איזה רוגע, הוא מעולם לא כעס, לא צעק. שבת זה מעל הכל. הבנים גדלו עם אבא, אולי עם רמה תורנית בינונית, אבל עם שבת עליונה. זה ליווה אותם כל הזמן. כשהם גדלו, השבת, העונג שבת. רבותיי, עונג שבת. עונג אותיות נגע. אתה יכול להפוך לנגע, זה נגע הצרעת. אתה יכול להפוך את הבית שלך, את השבת שלך, את הימים טובים שלך, את האישה הכי יקרה לך בעולם, את הבנים שלך, או לנגע חף שלום, או לעונג אותם אותיות. תדע, אדם שמגיע למקום, שם יש חביות מלאות, מלאות מלאות, דלק, תחנת דלק. כותבים סכנה, פה סכנה, התלקחות. אל תצית סיגריה, גם כשאתה רוצה, מקום שיכול להתפוצץ,
הרווחת אולי קצת נשפת את העשן, אבל בסוף תראה את עצמך בחם כולך. צריך להתאפק תמיד. האדם צריך להתגבר על עצמו. הוא אומר גאון מווילנה, עיקר ביאת האדם לעולם הזה. העיקר שאדם נשלח כאן, לתקן מידותיו. היום ראינו מידה אחת, יסוד אחד מארבעה יסודות, שהאדם מורכב. יסוד האש, האלף שבא האדם. ניקח את היסוד הזה. נתגבר עליו. נדבר ברוגע. נדבר בנחת. ובפרט לאישה. שלמעשה, איש ואישה, אמרו חכמנו, שלום ביניהם, שכינה ביניהם. יש יוד באיש, היי באישה. אם אין שלום ביניהם, היוד עולה למעלה, נשאר אש באיש. היי למעלה, נשאר אש. אש ואש, גם מכבי אש, לא יעזור. ובפרט, אנחנו מסתכנים. מסתכלים באש שאדם מורכב בו. היסוד שאדם נמצא בו. כמה צריכים לשפוך מים על האש, להוריד את האש. מים זה תורה. שנאמר כל צמא לכול המים, אל תכעס. לעולם תיתן דוגמה לעצמך. תן דוגמה לאחרים. זה ייתן לך את המבט הנכון לחיים לגדול. אז אתה מתפלל. כמו שאתה שומע את אשתך, את ילדיך, גם בשמיים, השם ישמע אותך. המידה הראשונה, שעלינו לעבוד יחד. לדעת. לא לכעוס. לא להתגאות. לא לסנות את אף אחד מישראל. איך אמרו? בעוון שנאת חינם נחרה בבית. בשכר אהבת חינם יבנה בית המקדש. תאהב כל אחד ואחד בישראל כמוך, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אמרו המפרשים בדרך רמז, כמוך גימטרי האלוקים. אלוקים זה נקרא מידת הדין, 86. שם השם זה חסד. אם אתה אוהב את החבר שלך כמוך, גימטרי אלוקים, אתה מתקן, ממתק את האלוקים לחסד. ואהבת לרעך כמוך, אלוקים גימטריה, אני השם זה חסד. אדם יודע שהוא מגיע עם תוכנית עבודה, אתה בא לבית, תעצור דקה, תסתכל, אני עכשיו מגיע למבצר, מבצר הכי טוב בעולם שיש. אבל יש פה, תדע לך בכל פינה בבית יש כאן מחלים של דלק. תיזהר, לא לגרום לפיצוץ בבית שלך. תראה עצמך את הגדלות שבאדם, את האש שבך, נווט למקום אחר. ותדע לך, יצר הרע, מנסה תמיד, לתפוס נקודה קטנה, ושתרצה, ואז לגלות הכעס שבך. תגיד, אני לעולם לא כועס. קום בבוקר עם חיוך. איך נראה אדם מחייך? כנס בערב עם חיוך. לפני הכל, החיוך הוא לא עולה לך כסף. כשאתה מחייך, אמרו חכמנו על הפסוק, ולבן שיניים מחלב. גדול המלבין שיניים לחברו, יותר מי שמשקה או חלב. אתה מצמא, רוצה כוס חלב, תעזוב. תחייך אליו. אתה בא לבית עם חיוך. אתה נכנס, לא ישר למטבח, לראות מה בישלת, דבר ראשון, תשאיר את זה אחר כך, אחר כך. תתחיל עם עבודה עצמית. אתה איש, איש, אמרנו 310, שזה ראשי תיבות של יסוד האש באלף, יסוד הרוח בריש, יסוד המים והעפר, היא רצון שנזכה, שנעשה רצונו כרצונו, נעובדו בלבב שלם, הנה כלי ראוי לקחת את ארבעה יסודות שבנו, שויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, שניקה את העפר הזה, נהפוך אותו לא לאדמה, לאדמה לעליון, שאני אהיה כלי שישראל אשר בך את פער
ואז יזכה לגאולה שלמה, וכן יהיה רצון ולומר אמן.